רמיה הוא כפר בדואי לא מוכר, הקיים עוד מלפני קום המדינה, ומוקף בשכונותיה של כרמיאל. למרות שאדמות הכפר רשומות על שם התושבים בטאבו, אסור להם לבנות על אדמתם. ביום שני השבוע התקיים דיון בוועדת הפנים של הכנסת בעניינם. מהדיון יצא קריאה למנהל מקרקעי ישראל ולעיריית כרמיאל ליזום מסע ומתן עם התושבים ביחס להמשך מגוריהם במקום, וכן לחברם למערכת המים והחשמל. על מנהל מקרקעים להוסיף את התושבים עוד חלקות, לתת לכל משפחה חלקה שיכולים להתגורר ולגור ברמיה. אנחנו חיים על אדמות טאבו, בואו נחלק אותם כמגרשים ולגור כמו השכנים שלנו. השכנים שלנו, אנחנו, יש לנו יחס טוב, גרים ביחד, יהודים ובדואים ביחד. מה הבעיה? התושבים הם רוצים לחיות ביחד, אבל השלטון הוא לא רוצה את זה. ב-76, בעיצומה של תנופת יהוד הגליל, הוצא צו הפקעה לאדמות רמיה בטענה של צרכי הציבור. לאחר מאבק משפטי, ב-95 הוסכם כי התושבים יפוצו באדמה חלופית בכרמיאל, שאכן הותרה על ידי העירייה. המנהל ורשויות המדינה לא עמדו באותו הסכם, ועכשיו, אחרי 20 שנה, הדרישות והצרכים של האנשים הם הרבה יותר גדולים, פי כמה. ב-2009 פסק בית המשפט המחוזי בחיפה כי המנהל הפר את ההסכם, וכי קיום ההסכם כמו שהוא, במצב הדברים נכון להיום, אינו אפשרי. אנחנו נגד בכלל המושג הזה של לפנות אנשים מאדמתם בגלל שהם ערבים ולהביא יהודים לגור במקומם. זה אפרטהייד. ב-2013 התקבל פסק דין חדש במחוזי שהתעלם מההחלטות הקודמות וקבע כי מי מתושבי רמיה שלא יחתום על הסכם פינוי עם המנהל תוך 90 יום יחשב כמבטר מרצונו על הפיצוי שסוכם לפני 20 שנה. מאבקם של התושבים עבר לבגץ ומחאתם הציבורית ממשיכה.